אל בית היין. אל עיר האלוקים, אל ירושלים ברחמים. התשוקה העצומה תבוא אל הר הקודש. להקריב קורבנות, להודות בשיר ושבח. שבעה נקיים ותשעה ירחי לידה קשים. 2,000 ערים עד 1,000 שביעי נצחי. להתאסף עמים להילחם עם גאולי האל, התאמרו כל פועלי אבן להחרית השארית. עשיו ומרב ישמעאל ושאר אויבי הקודש, לשלח בחמת אש כל מועדי אל בארץ. להכחיד מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד, אך ליעקב חוק לישראל ברית עולם, והוא יתברך יזכור לעולם בריתו, אז תרעש הארץ, אף שמיים יתפו. את ישיב אל נקמות גמול על גאים, אז יבוא בן דוד ותנה קנאת השם לנקום דם ילדיו השפוך על הארץ. ובעולם העליון אז נכנס המשיח למקומו, זוקף עיניו ורואה את האבות הקדושים נכנסים לבית האלוקים אחרי וזועקים. ורחל מוכיה נימותיה בעיניה, עדיין ממענת להינחם על בניה. אז ירים קולו משיח השם ויבכה, ויזדעזע כל גן עדן כולו במראה, וכל הצדיקים צווחים גויים ובוכים, וכל הרקיעים והמחנות הקדושים מתחלחלים, מזדעזעים ומתבהלים. עד שמגיע המשיח לכיסא העליון, עד שמבטיח שופט הארץ נקמות, מראה ברחמיו את כל הטובות שעתיד לעשות בחלוף הרעות. אז יעבור הקרוז בקול גדול ויאמר, התעוררו קדושי עליון, קומו מלפני מלך המשיח, הנה הגיע הזמן שתתחבר האישה עם בעלה, ובעלה מבקש לנקום נקמות העולם בעבורה. אז יקומו כולם ויחגרו כלי זין למשיח על ירחו, אברהם מימינו, יצחק משמאלו, יעקב מלפניו, ומשה רבנו הרועה הנאמן ילך וירקוד מעל הצדיקים כולם. לבוש בעשרת בגדי קנאה וחגור בחרבו, ייקחהו האל הקדוש וינשק לו על ראשו. עטרהו בכתר שמות קדושים לפארו, אף מרכבות קדושות ומחנות עליונים יסובבו. ייתנו לו עוד מתנות וסגולות נפלאות יעטרו. מלאכי עליון אבלי ציון המיוסרים, תנו לו עטרת אדומה כדם המייחלים. לעשות נקמה בגויים, תוכחות בלאומים. ובדרך, בכאן ציפור, בפרשת הדרכים, לבשר לרחל, כי במועד המועדים, ובראותה אותו, אז תקבל התנחומים, תעמוד, תנשקו, ותחכה לשוב הבנים. ובארץ הגליל, שם תחילת גלות ישראל, יתגלה מאור כאן ציפור, המשיח הגואל. והארץ תזדעזע מקצה השמיים עד קצה השמיים, והכל ייראה וגם ישיח בגילויו של מלך המשיח. אז בהתאסף עמים רבים על הארץ ליפול, בהיקלות זכות עם פרא אדם שאף לימול, אז התעורר המלך הקדוש על המול החמול, להקים את כנסת ישראל ולחזקה בכל, יקבץ הגלויות מקצה עולם ועד קצהו, ובאותות ובמופתים ינקום בגויים, לגאול את עמו גאולת עולמים. ומהמסע הרחוק לקץ הנדודים הקרוב, ושבה הראיה נווה תפארתה ירושלימה, בטובים כולה זרע אמת אל בית היין, על יד משיח בן דוד, בן ישי בית הלחמי, ויבואו שבעת הרועים ללוות המלכה, אל הר המור, אל גבעת הלבונה. ובהתרגשות הגדולה, תראה ברוחה את דודה שאליה מדלג ובא, ותאמר, ישקני מנשיקות פיו, כי עוד מעט תכלה נפשה, כי כבר כה חיכתה, כי כבר כה יכלה, כי כולה כה חולת אהבה לדודה. אומר נפשי, נפשי אליך, השמיעני נא קריאתך. רצה נפשי,
נפשי אחריך אביה.